قلنا بنزر مدين عرفتي نبغاسو أكيد هو عدل كل ما في خاسو. יהדות עיראק פיתחה במשך אלפי שנות קיומה תרבות ייחודית. עודד עמית, מהנדס אזרחי במקצועו, מקדיש את עצמו למען שימור השפה היהודית העיראקית, ומנציח בסיפור ובמופע את הקהילה שנעלמה. הכנתי תוכנית שנקראת קולות וצלילים מבגדד. בתור אחד שגדל בעיראק, עד גיל 23, אני חייתי שם, ואני מספר את הסיפור של הקהילה הזאת שנותרה מאחור. כל פעם אני מספר על משהו מסוים, אחר כך זה ישנה נגינה מאוד נעימה של יאיר דלל, שהוא באמת גם מלחין בעל שם בינלאומי, וגם מנגן בצורה פירטואוזית, גם עוד וגם כינור, וזמרת צעירה ומאוד נעימה שקוראים לה תמר שאוקי, שהיא זמרת יהודיה ממוצא לבנוני. עד שנת 50 היו בעיראק משהו כמו 140 אלף יהודים, ו בזכות חוק שחוקקה ממשלת עיראק שאפשרה ליהודים לעזוב את עיראק לישראל, לעלות לישראל, ובתנאי למעשה לוותר על כל רכושם. הם לא התבלבלו ולא חיכו וקמו כאיש אחד ובאו לארץ. אתה היית בעלייה הזאת? לא, אני לא הייתי בעלייה הזאת. אבא שלי אז, הוא מקצועו בנהל חשבונות, והוא הבין מהמשפחה שלו שכמעט כולה עלתה, גם משפחתו וגם משפחת אמי, עלו לארץ, הבינו שהמצב בארץ הוא מאוד מאוד קשה. אז הדעה שלו הייתה, אוקיי, אז בוא, אנחנו, ברור שאנחנו נעלה, אבל נחכה איכשהו באופן זמני עד שהדברים יסתדרו, ירגעו, ואז אנחנו נוכל לעלות. בן כמה היית אז? הייתי בן 3. איך התנהלו החיים של היהודים שנשארו? האמת, מיד אחרי העלייה הגדולה, המצב המשיך פחות או יותר כמו שהיה לפני העלייה הגדולה, ואבא שלי המשיך לעבוד, היו עסקים של יהודים, והיהודים שנותרו התקבצו כולם לא בשכונה אחת, אבל כמה שכונות, והיה לנו בית ספר אחד שהוא כלל את כל ילדים של יהודים, מגן ילדים ועד גמר תיכון. היה בית ספר יוצא מן הכלל, קראו לו פרנקאיני, וכולנו למדנו שם. היה פחות או יותר בסדר, ועד שהיה הפיצוץ העצום, הגדול, זה מלחמת ששת הימים בשנת 67. מלחמת ששת הימים, אנחנו פחדנו לצאת מהבית, פחדנו שעשו לנו לינץ', כי התבוסה הייתה כל כך גדולה, זה לא רק ניצחון, זה השפלה. לילה אחת, פתאום דפיקות בדלת, אנחנו פותחים את הדלת, אנשי משטרה ואנשים באזרחי,
מה אתם רוצים? רוצים אותי. הייתי בן 20 בשנה שלישית באוניברסיטה, אני אמרתי, מה עשיתי? לא, אנחנו רק רוצים לשאול אותך כמה שאלות, משהו כזה. ואז נכנסו לחדר שלי, חיפשו, לא היה לי שום דבר שמחשיד או משהו כזה, אנחנו כל כך פחדנו שם, לא כאילו, פחדנו מהצל שלנו, כי אנחנו ידענו שאין לנו, אין לנו שום הגנה, מחר יכולים לעשות בנו מה שהם רוצים. אז הם הכניסו אותי לכלא יחד עם עוד 6 חברים יהודים שהיינו כולנו באוניברסיטה ביחד. עשו לי חקירות, אבל לא היו חקירות קשות. והשימו אותי שאני מרגל לטובת ישראל, איך שאני משתף פעולה עם האמריקאים שהם הבעלים של האוניברסיטה, ואנחנו מצלמים ביחד מטוסים, כל מיני שטויות, לא דובים ולא יער. בסופו של דבר התברר לי שההורים שלי וההורים של היתר החברים עשו יד אחת, חיפשו דרך איכשהו כדי בסופו של דבר לשחד את מנהל הכלא, וזה מה שעשו, והם שחדו אותו ואנחנו יצאנו לחופשי. אחרינו עוד לקחו עוד ועוד ועוד, והשיא היה באמת בינואר 69 שתלו 9 יהודים בכיכר המרכזית של בגדד, בכיכר התחריר, ואז יצאו מאות אלפים לרקוד מסביב לגופות. זה היה יום חג כזה, יום חופשי. זה רק הראה עד כמה, והאנשים האלה לא עשו שום דבר חוץ מאשר היותם יהודים. היה לעשו להם מעין משפט רעבה, בלי הגנה, בלי הוכחות, בלי כלום, ותלו אותם. לצערי הרב, זה היה יום מאוד מאוד קשה בחיים שלי, שאני לא אשכח אותו לעולם. אולי הסיפור של הבריחה שלי, זה הדבר הכי נועז שעשיתי בחיים שלי. אני לא מאמין שאני אעשה משהו עוד יותר נועז מזה. אני ברחתי יחד עם אחותי הצעירה, ואז היא שמה כאילו מעין ביגוד של ערביות, זה נקרא אבאיה. זה משהו שמכסה את כל הגוף, בת שחור כזה. היא ועוד 2 הבנות שהיו איתה. ואני והחבר ישבנו קדימה, לקחנו מונית, אנחנו קדימה ואין אחורה. לשמחתנו הייתה נקודת ביקורת שאנחנו מאוד חששנו ממנה, ידענו שנגיע לשם, אבל זה היה בזמן רמדאן, ובדיוק הם הפסיקו את הצום, ובא השוטר, הוא ראה ככה אנשים עם אבאיה וזה, אז אמרו, תסוק, כלומר לא עשה עלינו ביקורת קשה. עברנו, ואז הגענו למבריח, באותה נקודה שקבענו איתו בעיר בצפון שנקראת סלימניה, ואז הכניסו אותנו לרכבים, ואז התחיל לנסוע להרים, לא בדרכים כבישים, אלא דרכי עפר, ואז פתאום אנחנו רואים צבא עיראקי, והוא פחד מאוד, כי אנחנו היינו 6 איתו, שהוא מנסה להבריח אותנו. אז שהוא התקרב, אמרו לו, מה שמתברר, הוא מבריח סחורות. והם תמיד היו לוקחים ממנו מעשר, כאילו חלק מה... אז אמרו לו, מה אתה מבריח היום? אמר להם, לא, היום יש לי רק אנשים. אמרו לו, טוב, תיסע. ואז הוא נסע באמת, והגענו לנקודה, היינו צריכים לרדת מהרכבים ולטפס על הר, לא הר מאוד גבוה, אבל בכל אופן זה היה מאמץ. וכשהגענו ממש לקצה, אז הוא אומר, אתם רואים את האור שם מרחוק לנו, כן? הוא אומר, זה נקודה של הצבא האיראני. עכשיו אתם תחכו פה כל הלילה, אני חוזר, ובבוקר תלכו לכיוון של הנקודה הזאת. היה לילה אמצע נובמבר בהרים של קורדיסטן, קור כלבים, היינו שם ביחד, נדבקנו זה לזה כדי להתחמם. הוא כבר חזר, הלך, ושארנו שם לבד על ההר, ולא ידענו אם זה באמת נוכל להגיע לשם, לא נוכל להגיע, וחיכינו עד שבאמת האור התחיל עם השחר לאט לאט,
ואז התחלנו ללכת לכיוון של הנקודה הזאת. ואז כמובן ביקשנו מהבנות להוריד את הבגדים של הערביות, והם הלכו לפנינו, כדי שהאיראנים יראו נשים שהולכות ולא יחשדו שמדובר במחבלים או משהו כזה. ואז הם הלכו ואנחנו הלכנו אחריהם, הבנים, ואז הם ראו אותנו ואז רצו אלינו עם נשקים, ממש היה סכנה. ואז שהתקרבו צעקתי במילה אחת שאני יודע בפרסית, זה קלימי. קלימי זה יהודי בפרסית. ואז לקחו אותנו באמת לחקירות, כמה חקירות, עד שהגענו בסופו של דבר לעיר הבירה של איראן, לטהרן, ומשם כבר יצרנו קשר עם השגרירות הישראלית שדאגה לשכן אותנו במקום עד שהניירות יהיו מוכנים לטיסה לישראל. יש לך איזה קטע של שיר שתוכל לצרף לי עכשיו? לקחתי את המוזיקה של זמר שאני מאוד אוהב אותו, צרפתי בשם שארל אזנבור. לקחתי את המוזיקה שלו וכתבתי מילים לשיר הזה, וזה הולך ככה. البوحي كنتو ولد صغير مدلل ومحضون عند اهلي غالي اتمضحك وفرحان بس وانسى عبالي ويا اخوتي العب عشط نسير. البوحي كنتو ولد صغير راك اتمول هيتي يلد كتان مدلل ومحضون عند اهلي غالي هيتي مفوناك ويكار لهوريم شلي اتمضحك وفرحان بس وانسى عبالي هيتي كل زمان صحيك ושמח, חשבתי שהחיים הם רק שמחה. יהדות עיראק יש להם שפה מאוד עשירה, מאוד יפה, היא בת מעל 1,000 שנים. החלטתי שהמטרה שלי היא לנסות לשמר את השפה הזאת כמה שרק אפשר, ובניתי קורס ללמד את השפה היהודית מדוברת של יהדות עיראק, ואני מאז מעביר את הקורסים האלה בכל מיני מקומות בארץ. אפילו עשיתי קורס ליהודים מארצות הברית ממוצא עיראקי בדרך הזום, עשיתי להם, וכרגע אני מנהל שני קורסים, אחד מטעם עיריית רמת גן שהיא ממנה את הקורס הזה, וקורס שני מטעם מרכז מורשת יהדות בבל.